صباح الخير يونان، شو الاخبار؟ الحمد لله، الله يسعد صباحك. شو اخبارك انت؟ لا انا يمكن قلت משפטك قدام، لا ترمي زي لا انا اشتياط بقتنع. بس تخيلوا انه كنتوا تفهموا كل كلمة من اللي بحكيها هلا، حتى من دون ترجمة اللي هون تحت. ما הייתי אומר לכם שאתם יכולים להבין ואפילו לקרוא ערבית גם אם אין לכם שום ידע קודם. הייתם הולכים על זה? תמיד רציתי לדעת ערבית מגיל קטן. אחד האסים החשובים פה בישראל ספציפית זה לדעת ערבית. ולהצליח גם לדבר, לנהל שיחה. לימדו אותנו הרבה דברים בבית ספר, אבל משום מה דילגו על אחד הנושאים החשובים, اللغة العربية. איך שהתחילה המלחמה, אמרתי לעצמי, זהו. אז כתבתי באינטרנט ערבית מדוברת. קפצתי למדרשה לערבית בביטחון, נפגשתי עם רונן, דיברנו על התהליך, דיברנו מה זה אומר. הכרתי את רונן על הסט של פאודה. הוא המורה לערבית של השחקנים, וכאילו הוא בעניינים. אנחנו חייבים להתחיל לדבר ערבית. אין לנו ברירה אחרת. ואת זה תוכלו לעשות אצלנו במדרשה לערבית וביטחון. לדבר, להבין ולקרוא ערבית מהבסיס, גם ללא ידע קודם. מה זה אומר מהבסיס? נתחיל מהאותיות וכללי הדקדוק. נרחיב את אוצר המילים שלכם עם דגש על מילים ומשפטים בחיי היום-יום. אחרי שלמדתם את הבסיס, נחבר את כל הנקודות בעזרת עקרונות השפה והתרבות הערבית. אז היום אני באמצע הקורס, שמעתי סרטון של מחבלים מה-7 באוקטובר, פתאום אני מבינה כמה מילים. לשמוע משהו שהיה נשמע לך כמו חרבו דרבו. ואתה פתאום מבין על מה הם מדברים, בין אם זה בקניון, בקופת חולים, במגדל שאתה עובד בו, בסופר. כל המורים שלנו הם יוצאי מערכת הביטחון, בעלי ניסיון מקצועי בלימוד השפה. ומהם תקבלו את כל הכלים כדי לנהל שיחה שלמה בערבית. היום אני יכולה לנהל שיחה הרבה יותר בביטחון, יותר בשטף של דיבור. אם אתם רוצים לדבר ערבית כמוני, וכמו כל ערבי, השאירו פרטים כאן למטה ונחזור אליכם. חליקום על האיתיסל.